qui m'allonge mat, faites l'agir plaise mat. Merci bonne mat, Madame jolie, pour qui je vais lire ma souffrir la maladie. השיר הזה נכתב בצרפת לפני 700 שנה, במאה ה-14, והמילים שלו אומרות כך: בעבור הסבל המייסר אותי זה מכבר בהנאה, תודה לך, גבירתי היפה, אשר בשבילה אשא בשמחה כל מכאוב. תודה לך בעבור הסבל? עוד נגיע לניגוד הזה. המוזיקה של ימי הביניים נשמעת שונה מאוד מכל מה שבא אחריה, ובמחקר שלי אני חושפת את המשמעויות החבויות בה. המשמעויות הללו לא נועדו לאוזננו, ואין לנו דרך להבין אותן בכלים שרכשנו במאה ה-21. כדי להבין בכל זאת, אני צריכה להתחקות אחר המלחין של ימי הביניים. מי הוא היה? מה הוא ידע? מה הוא אהב? המסע אל העבר מרחיק אותי מתווים שנראים כך, ומקרב אותי אל עולם שבו תווים נראים כך. במחקר שלי אני טוענת כי מעבר לטיווי הסבוך שכל כך קשה לפענח אותו, יש במוזיקה רובד נוסף וסמוי אשר הופך אותה להבעתית במיוחד. המוזיקה הזו משגרת מסר למאזין באמצעות שימוש בכלים מגוף ידע אחר לחלוטין, מאומנות הנאום והרטוריקה. הטענה שלי מערערת על שתי תפיסות שרווחות במחקר. ראשית, אני מראה שהטענה לפיה בשירים של ימי הביניים הלחן לא מביע את המילים איננה נכונה. בנוסף, אני גם מראה שהטענה לפיה הרטוריקה השתלבה במוזיקה המערבית רק בשלב מאוחר יותר, בסוף הרנסנס ובברוק, גם היא איננה נכונה. המחקר שלי מציב במרכזו את דמות המלחין המשכיל של ימי הביניים, ומראה כיצד שליטה ומיומנות בתחום אחד, תחום הרטוריקה, סייעה לו ליצור בתחום אחר, תחום המוזיקה. המשכילים בימי הביניים למדו באוניברסיטאות את כתבי הרטוריקה של יוון ושל רומא, ונעזרו בהם עבור 3 שימושים פרקטיים: חיבור דרשות לכנסייה, כתיבת מכתבים וחיבור שירה. לשלושת השימושים הללו אני מוסיפה שימוש רביעי, הלחנת מוזיקה. אז איך עקרונות רטוריים יכולים לבוא לידי ביטוי במוזיקה? זו הייתה שאלה רטורית, ואחריה הגיעה שתיקה שתפקידה לעורר בכם ציפייה מסוימת. ושתיקות רטוריות כאלה יכולות להופיע גם בתווים, לצד אמצעים רטוריים אחרים כמו שינויי קצב, הטעיות מכוונות, וגם כמו בשיר ששמעתם, חזרות. הקטע ששרתי לכם רווי בחזרות על אותה מלודיה, ולכל אחת מהן יש שם ומטרה ברטוריקה. אתן דוגמה קטנה. הלחן של המשפט הראשון בשיר מסתיים בדיוק כפי שהלחן של המשפט שאחריו מתחיל, זוכרים? Madame jolie, pour qui je vais lire mat. היפוך כזה וזהות כזאת בין סוף המשפט לתחילת המשפט שבא אחריו זה אמצעי רטורי. ובכתבי הרטוריקה של ימי הביניים, האמצעי הרטורי הזה נועד להדגשת ניגודים. אבל איפה יש פה ניגודים? כאן זה נעשה באמת מרתק. האמצעי הרטורי שתפקידו להדגיש את הניגודים נמצא במוזיקה, אבל הניגודים עצמם לא נמצאים במוזיקה, הם נמצאים דווקא בטקסט, שבו הדובר מתאר את סבלו הנורא, אך בד בבד מודה עליו. המוזיקה מגיבה לטקסט בשפתה שלה ובסיוע אמצעי רטורי מוכר, ובכך מחדדת את הפרדוקס שמוצג במילים. המחקר שלי מצביע על הקשרים שנרקמו בימי הביניים בין המוזיקה לבין הרטוריקה, ומחקרים נוספים מראים שהמוזיקה הייתה שלובה לא רק ברטוריקה, גם בדקדוק, במתמטיקה, אפילו באסטרונומיה. היום, כל אחת מהדיסציפלינות האלה היא תחום לימוד נפרד, אבל בתקופה אותה אני חוקרת, מלומד היה מי שידע את כולם. דקדוק, רטוריקה, לוגיקה, אריתמטיקה, גיאומטריה, אסטרונומיה ומוזיקה זכו לכינוי 7 האומנויות החופשיות, 7 ענפים הצומחים מאותו גזע ומחולקים לשתי קבוצות, בלשוננו, מדעי השפה והמדעים המדויקים. 2 הקבוצות ו7 התחומים היו לימודי בסיס לכל, ובזכות קיומו של בסיס משותף, אנחנו יכולים לראות בטקסטים ובמוזיקה של ימי הביניים השפעות והשאלות בין התחומים. במידה מסוימת, ימי הביניים, תקופה אותה אנשים מזהים בטעות עם חושך ועם צרות אופקים, מציעים לנו נקודת מבט חדשה ישנה, לא רק על גבולות הידע האנושי, אלא גם על השאלה העקרונית, האם בכלל יש בהם תועלת.